היי חברים וילדות, היום אנחנו נבחר משחק ברובלוקס. בואו נראה איזה משחק. בחרתי, בואו נהרוג את הסוטף. הסוטף הזה, יש לי חבר מאוד טוב, הוא די צ'יטר. בואו נראה איך הוא יעשה לי, בואו נראה מה הוא עושה לי. אין לי קליטה, אני מצטער על הקליטה, אין לי קליטה פה, אני צריך קצת, זה קצת סבור לי, אין מה לעשות. הנה אתם רואים, לא לוחץ לי, אין לי קליטה, בגלל זה אין לי קליטה, אז אין מה לעשות. אז אני אצטרך תעשו לי לייק אם אתם רוצים שיהיה לי קליטה. מי שמצטרף לקבוצת וואטסאפ הם יקבלו משהו בחינם בברול סטארס וגם ברובלוקס, וגם עוד 1,000 רובקס מי שעושה לי תגובה ולייק. אז בואו נשחק. שמתי רדיט, בואו נשחק. שמתי משחק. אוקיי, תסתכלו איזה חבר ציטר יש לי, הוא הכי ציטר בכל המשחק. תסתכלו איזה ציטר. חברים, הייתה לי איזה בעיה קטנה, עכשיו חזרנו למשחק. הרגתי את האיש הציטר. קדימה, בואו נעשה משחק. הנה חבר שלי שלא סתכלו. אני ארוג אותו. תסתכלו כמה שניות אני יכול להרוג אותו. הנה, אני מנסה להרוג אותו, אבל זה ציטר. הנה. בואו נראה עכשיו. בואו נראה אם אני הורג אותו. הרגתי. יש לי את רונלדו. קיל ראשון. טוב, הייתה לי. הנה, הרגתי את האיש הציטר. הייתה לי איזה רעה קטנה, התחלתי. טוב, בוא נראה מה אנחנו עושים. זה מי שהציטר, מי שמתחתיים, הוא רוצה להרוג אותי, שעכשיו הרג אותי, נכון? הרג אותי, הנה רגע, בוא נראה אם הוא הורג אותי. יכול להיות שאני הורג אותי. הרגתי, אין סיכוי שהוא לא הורג אותי. איך הוא הרג אותי? מה זה יהיה עכשיו? איך הוא הרג אותי? הנה, אתם רואים, הוא ציטר. הוא ציטר ברמות. הנה, אני מת לב... הנה, אני מת, כן. בואו נראה אם אני הורג אותו. רגע. לא, הוא ניצח אותנו. 1-1. טוב, בואו נראה עוד פעם. זה אני אומר לו